Shalom, Shabbat Shalom, וחודש טוב לכולם, ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זו התוועדות ראש חודש. וכמו בראש השנה, שכל השנה היא מתברכת ראש השנה, אז אותו דבר פה. ראש חודש אדר. כתוב מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. כתוב מי שנכנס אדר, אז צריך להרבות בשמחה. אז הוא אמר במיימר הזה, משל למלך שהגיע לעיר אחת והיו איתו את כל השרים שלו ואת כל הדוכנים שלו. וכל אחד אמר, אני בוחר בשר הזה. או אני בוחר בשר הזה. או אני בוחר בשר הזה. והיה שם פיקח אחד, שהפיקח הזה אמר, אני בוחר במלך. למה? כל השרים מתחלפים בסופו של דבר, ורק המלך הוא לא מתחלף. ויהי בימי החנוכה. אז כמו שאמרנו מקודם, שמראש חודש אדר, אז כל החודש מתברך ממנו. וצריך לבחור במלך. ומי זה המלך היום? היום המלך זה הרבי. הרבי הוא אבא, הוא אבא של כל הילדים. יהודים. וזה מזכיר, זה מזכיר סיפור, שכמובן גם את הסיפור הזה
אלינו לבית חב"ד. אמנם לא העלינו את זה במסגרת התוועדות, אבל העלינו את זה בתור סרטון. שבחורה אחת כתבה לרבי שהמצב שלה הוא קשה. ואז הרבי הוא כתב לה, אני חושב עלייך. אז היא כתבה לרבי, אתה באמת חושב עליי? והרבי החזיר לה שוב כן, ואז הוא כתב לה, שמתי שאת תתחתני ותקימי בעזרת השם בית ויהיה בעל וילדים. אז מתי שהילד, אז מתי שהילד שלך יהיה לו כאבים בשיניים, אז גם את תרגיש את הכאבים האלו וגם את תבכי איתו ביחד. אותו דבר אני. וזה בעצם הסיפור. שהרבי הוא חושב על כל אחד ואחד ומרגיש את הכאב ואת הצער של כל אחד ואחד. ונחזור לענייננו, ראש חודש אדר. אז אמרנו שכמו בראש השנה, שכל השנה היא מתברכת בזכות ראש השני. אז אותו דבר עם חודש אדר, שכל החודש הוא מתברך בזכות היום הזה, בזכות ראש חודש אדר. ואפילו כתוב בהלכה שאם יש לך משפט עם גוי, אז עדיף לך לעשות את המשפט הזה בחודש אדר. למה? כי בחודש אדר אז המזל של ישראל הוא עולה. ובחודש אדר כמובן יש את זין אדר, שזה אלול של משה רבינו, שבגלל זה המן הוא שמח שפור נפל בדיוק בחודש אדר. למה?
la mama ne comporte mort. Qui besoin d'armes avec nous pour installer. Après le besoin ne l'aide. Amen. Le heim, le heim, le broche.